שלום לכם, כמדי שבוע נצא למסע בנבחי הדמוקרטיה והאזרחות, ניפגש עם אישים, אירועים ומושגים שונים בחברה הישראלית. אנחנו מתחילים. בתשעה בינואר 1952, שבע שנים בלבד לאחר מלחמת העולם השנייה והשואה האיומה, אישרה הכנסת לקיים מסע ומתן עם גרמניה מערבית. בספטמבר 1952 המסע ומתן הוליד את הסכם השילומים בין מדינת ישראל למערב גרמניה. הסכם שנחתם על ידי שר החוץ דאז משה שרת והקנצלר הגרמני קונרד אנדנואר. הסכם השילומים הוא הישג חשוב למדינת ישראל. הוא פרי קיומה והופעתה כתובעת עלבון העם היהודי. הוא שכר חשוב ליוזמת הממשלה. במסגרת הסכם השילומים העבירה גרמניה לישראל בין השנים 1953 ל-1965 סכום של כ-3 מיליארד מרק מערב גרמני. זאת כפיצוי על העוול הכבד שנפל על מדינת ישראל ליישב מחדש מספר גדול של פליטים יהודים חסרי אמצעים שנעקרו ממקומם ואיבדו את נכסיהם בתקופת השואה בגלל מעשי הנאצים. מקבל העם היהודי פיצוי בעד חלק מרכושו הגזול. בפעם הראשונה בתולדות יחסי עמים מוחזרת גזילה ממין זה. שנות ה-50 היו שנים קשות למדינה. תקופת הצנע בה ניהלה המדינה מדיניות קיצוב במסגרתה הוגבלה רכישת מזון ומוצרי צריכה, הביאו את המנהיגים לפנות אל גרמניה, שרק לפני פחות מעשור עסקה בהשמדתה. הרעיון בתשלום הפיצויים על ידי גרמניה עלה עוד בשנות ה-40. אך המשבר הכלכלי ממנו סבלה המדינה דחף את המנהיגים למצוא פתרון. ולא כולם אהבו את הרעיון. העיתונאים המובילים באותם השנים, ידיעות ומעריב, נקטו עמדה ברורה נגד ההסכם. ומנחם בגין, אז יושב ראש מפלגת חירות, הוביל מאבק והפגנות ענק נגד ההסכם. ואף קרא למרי אזרחי. הוא ורבים אחרים ראו בצעד הזה כעלבון. הגרמנים ידעתם! גם לקחתם שלום, עכשיו אתם קוראים פיטר פוט מחוק, ומה שנקרא שילומים, כשאני שומע את המילה הגרמנית הזאת, אתם יודעים מה פירושה בעברית? תיקון העוול! הגרמנים תיקנו את העוול שעשו לנו, משום שנתנו לנו 800 מיליון דולר. הם לא רק הרגו 6 מיליון אנשים, נשים וילדים, הם גם שדדו את דמנו בעשרות, אם לא במיליארד דולר. נאמר שלום לפרופסור אמריטוס יחיעם וייץ, היסטוריון מהחוג ללימודי ישראל באוניברסיטת חיפה. שלום לך, אדוני. שלום. דרך אגב, מה שאמרת בהתחלה זה טעות. אדנואר חתם בשם גרמניה לא כקנצלר, אלא כשר חוץ. כשר חוץ, יחד עם משה שרת. לא יכול להיות ש... צריך להיות מישהו באותו רמה. כן. אדנואר היה גם קנצלר וגם שר החוץ עד 55. הוא חתם כשר החוץ. אז הנה, תיקנת אותנו. כן, זה דבר, טעות ידועה. כן, הסכם השילומים כאמור, וראינו עכשיו את מנחם בגין, לא עבר חלק, היו מי שהתנגדו לו, תסביר לנו מדוע. אני מדבר, הייתה אופוזיציה מאוד קשה נגד ההחלטה של הממשלה. גם מהימין, וגם מהשמאל. ארבעה מפלגות היו נגד. מהימין, תנועת החירות, כן. הציונים הכלליים, והציונים הכלליים הייתה מפלגה הרבה יותר גדולה. חירות הייתה מפלגה קטנה עם 8 חברי כן. כנסת, וגם מהשמאל, מפ"ם ומק"י. ומי שהיו בעד זה מפא"י, וחלק מחברי הכנסת הדתיים. כן. אז למה הם התנגדו? למעשה זו התנגדות עקרונית. יש גם שיקול גם אידיאולוגי וגם שיקול פוליטי. אידיאולוגי, השמאל, גרמניה של המערב, זה חלק מהגוש המערבי, וגרמניה המערבית זה יורשת של היטלר. כן, תראה, פרופסור וייץ, בהנחה שלא היה משבר כלכלי בישראל, היה. באותה תקופה, לא, אני אומר בהנחה שלא היה. עדיין מדינת ישראל הייתה הולכת להסכם כזה?
זה אילו. אני אגיד דבר שני, דבר שני, אתה יודע, אחד מראשי תנועת החירות בזמנו, כתב בשנות ה-50, אם מנחם היה ראש הממשלה ב-52, גם הוא היה... מנחם בגין אומר. כן, התייחסו אליו באופן פרטי. מנחם היה הולך, הוא, אם הוא היה ראש הממשלה, גם הוא היה הולך לגרמניה. ואפילו חבר כנסת, נגיד את השם שלו, יוני צמן. זאת אומרת, התחושה הזאת, היו כמה שיקולים, אבל תבין דבר אחד. מדינת ישראל הייתה ממש במצב של פשיטת רגל, באופן מוחלט. אבל השיקול לא היה שיקול כלכלי, גם התחושה הזאת. האם הם רצחו וגם ירשו? וזה הדברים של בן גוריון, שהוא פתח את הדיון בכנסת ב... יום שני, 7 בינואר. זאת אומרת, זה גם שיקול כלכלי וגם אידיאולוגית. זה דיון שנמשך כמה ימים? עד 9 בינואר? 3 ימים. 3 ימים אישרו. מי היו האדריכלים להסכם הזה? היו 4 אנשים. שהם? הראשון, ואני כתבתי את זה לא מעט, משה שרת, שר החוץ. מי שהוביל את ה... תהליך לקראת השילומים היה משה שרת. השני היה, ואני אומר, הראשון היה משה שרת. השני היה בן גוריון, שתמך וגם נתן לשרת את הגיבוי הפוליטי. השלישי היה דוד הורוביץ, שהיה אז המנהל הכללי של משרד ה... אוצר, והיה גם יועץ הכלכלי של הממשלה, אחר כך הוא היה, הקים את בנק ישראל, הוא עסק בצד הכלכלי של השילומים, והרביעי, שהיה גם חשוב מאוד, היה נחום גולדמן, שהיה אחר כך נשיא ההסתדרות הציונית, הוא יצר את הקשר ישיר עם אדנאואר. תראה, אז מעבר לסיוע כלכלי, אולי אפשר לומר שהם רצו שאיזה פרינציפ, לעשות פרינציפ לגרמנים, שעשיתם מעשה כל כך נוראי, בואו תשלמו עליו. אני, במידה רבה, אני מוכן לקבל את זה. כן, במידה רבה. ואיך עומדים נזק הזה? מה? איך עומדים את הנזק הזה? אני אגיד בדיוק גם נוסחה. ישראל דרשה מגרמניה $1.5 מיליארד. על פי נוסחה מאוד ידועה. היו, עלו לארץ 500,000 יהודים. לקלוט יהודי אחד זה $3,000. 3,000 כפול 500,000 זה $1.5 מיליארד. זהו, זה פשוט, גרמניה אמורה לתת לנו כסף לקליטת העלייה לישראל. זה היה, לא דיבור עכשיו. הראייה הייתה שהרכוש היהודי בגרמניה... שנשאר שם. כן, זה היה 6 מיליארד. אבל הדרישה הייתה 1.5 מיליארד, כשם לפי הנוסחה ש... אז אתה אומר, הייתה נוסחה לבקש את הכסף. תראה, יש אנשים שטוענים שמעבר לאלבון ולבעיה המוסרית שלקחו כסף מהגרמנים, הסכם השילומים למעשה העמיק ויצר את הפערים שאנחנו רואים אולי היום, את הפערים שאנחנו מכירים בין האנשים השונים מבחינה כלכלית. אני חושב שהיום עוסקים בזה פחות. הרבה שנים לא עסקו בזה בכלל. דבר אחד, יש דבר, האלו. עולים שהגיעו מאירופה, קיבלו שילומים. אלה שהגיעו ממזרח, לא קיבלו. יש אפילו יותר מזרח. ואלה שהגיעו גם מצפון אפריקה, למעשה לא קיבלו. ואז יוצר מעמד השכבות כאן, התערר. אני אומר דבר שמדובר בהפער בין מאירופה לבין המזרח, הפער הפך ליותר עמוק. אבל זה לא... אבל דבר אחד אני רוצה דווקא להתייחס לנקודה הפוליטית. בבקשה. אומר דבר אחד. היו 4 מפלגות שהיו נגד. הייתה מטרה ברורה. להפיל את שלטון בן גוריון. עכשיו, נקרא לזה הוויכוח, או הנקודה הקריטית,
האם אפשר בכלל לאשר את הסיפור של השילומים בכנסת. ובגיון מאוד חשש מזה, למה? הקואליציה הייתה מאוד מצומצמת. מדובר בממשלה השלישית, היו בעצם 35 חברי כנסת בקואליציה, שחלק מהם היו נגד. וזה ממש נקודה אחת, הנקודה הפוליטית זה מה שנקרא הקרב של הרוב. האם הממשלה מסוגלת לקבל רוב בכנסת? וזה היה קרב ממש עד הרגע האחרון. יש סיכוי שהמתנגדים למעשה חשבו שההסכם הוא טוב, אבל עשו את זה רק בשביל להפיל את בן גוריון? תראה, למשל, דבר אחד. מפלגה אחת שהייתה מפלג מאוד גדולה, הצינים הכלליים, היו באופוזיציה, אבל הם לא היו ממש נגד השלומים, הם היו נגד השלטון של בן גוריון. מעניין, המפלגה הזאת הלכה אחר כך לממשלה שנה אחר כך. טוב, אמרנו שבאמת זו הייתה התנגדות עקרונית, אנחנו רואים היום שכשראש הממשלה בנימין נתניהו נפגש עם מנהיגים מפוקפקים, אז גם עושים את הסיפור הזה. אז ההתנגדות אולי באמת, אפשר לומר, לא הייתה כל כך התנגדות למהות, אלא רק לבן גוריון, ואתה הסברת את זה. א', זה נגד שלטון מפאי, ויש דבר, עיקר הוויכוח לא היה שלומים. השלום היה על המגעים ישרים עם מה שנקרא ממשלת בון. כן. ואמרו דבר, אם היינו מצליח, אם היינו מצליחים לקבל את השלומים בלי קשר ישיר עם בון, הסיפור היה הרבה יותר פשוט. ודרך אגב, ניסו ולא הצליחו, ושרת הגיע למסקנה. אנחנו חייבים לקבל את השלומים, חייבים ליצור קשר ישיר עם ממשלת בון. תראה, להסכם הזה יש תוקף סיום? הוא מסתיים או שה... היה דרך אגב, היה אחר כך עוד סיוע. ב-1960, כשהיה פגישה בין בן גוריון לאדנואר בניו יורק, ב-14 במרץ 60, כאשר אדנואר הסכים לתת לישראל עוד חצי מיליארד דולר, יש טענה שאני לא מכיר עד הסוף, למען הסיפור של הדימונה, הסיפור האטומי. ועוד נקודה אחת, תחשוב על ההצבעה הכל כך גורלית. כמה חברי כנסת תמכו בהסכם הזה? כמה? 61. את המינימום של 61. כן. דרך אגב, מי שהיו נגד, היו 50. נכון. אבל היה 61, והייתה מטרה ברורה של הממשלה לקבל רוב מוחלט. את המינימום של הרוב מוחלט. ואז היה 61 היו בעד, ונגד היו 50. כן. כמה זמן לקח להסכם הזה להציל את הכלכלה של מדינת ישראל הצעירה? אני מדבר על ההסכם, הוויכוח בכנסת היה בינואר. ההסכם נחתם בספטמבר, 8 בספטמבר, ודרך אגב, איפה היה הסכם? לא בגרמניה. לוקסנבורג. למה? לא רוצים לעשות את זה בגרמניה, וגם כל ה... שלא יראו את התמונה הזאת שנמצאים בגרמניה. לא, ויותר מזה, המום, המגעים, זה היה בין המשלחות, זה היה בווזנר. אתה יודע איפה זה ווזנר? תעשיר לנו את הידע. וזה עיירה קטנה ליד האג בהולנד. פרופסור יחיעם וייץ, אמריטוס, היסטוריון בחוג ללימודי ישראל באוניברסיטת חיפה. השארת את הידע שלנו, תודה רבה שהיית לכאן. ינואר 1994, משה בניבגי וארבל אלוני, שני צעירים בני 14 מהרצליה, עלו על מונית באזור המלונות בעיר. במהלך הנסיעה הצמידו השניים אקדח לגב הכיסא הנהג, וירו בגבו של נהג המונית, דרק רוט, 6 כדורים. רוט נשוי ואב לארבעה, מת במקום. אני אקח אתכם הביתה. זה לא יעלה לכם, אני פשוט... יש לי ילדים בגיל
עכשיו עד היום, 25 שנים אחרי הרצח, לא ידעו עדיין מה היה המניע לרצח. בתחילה חשדו במשטרה שהאירוע בכלל לאומני, מפני שתיקו של רוט לא נשדד. אלא שלמחרת התמונה התבהרה כשאלוני ובניבגי התרברבו בפני חבריהם לכיתה על המעשה. באותו ערב, 10 בינואר 1994, הם כבר נעצרו. מדובר בתיק רצח שהסיר את המדינה באותה התקופה. גילם הצעיר של הרוצחים, כמו גם היעדר מניע לרצח, השאירו את הפרשה כבלתי פתורה עד היום. כדרמה מקומית ורצח בלתי מפוענח, הפרשה הפכה לסרט עלילתי בשם בז, שיצא לאקרנים בשנת 1998 ושודר פעמים רבות בתחנות הטלוויזיה הישראלית. מה עשית, גרתם כחתור? לא מטפנית, מרוב המשחקים עידו, איפה האקדח? איפה האקדח? רפי! מה עשית, גרתם כחתור? רפי, תתחיל לעזור לי, כי אתה לא יכול לסמור. באוקטובר 1994 נגזרו על בניבגי ועל אלוני 16 שנות מאסר בפועל. זאת למרות דרישת התביעה לגזור על השניים מאסר עולם, כשהשופטים בפסק הדין קבעו, בנוגע לפרשה, זאת הייתה רישות לשם רישות. לא שוד היה שם, כי עם ירי לשם ירי. החלילותיהם של השניים לא הסתיימו בעבירת הרצח בלבד. בשנת 1998, בהיותם אסירים, ובמהלך חופשתם הראשונה מהכלא, שדדו השניים חנות מכולת תוך שהם מאיימים על המוכרת באקדח וסכין. הם דקרו אותה בידה ואיימו לשסף את גרונה אם לא תשתף איתם פעולה. השניים הורשעו ונגזרו עליהם 5 שנות מאסר בפועל ושנתיים על תנאי. וזה לא נגמר שם. במאי 2004 נמלט בניבגי מהארץ, במהלך הופשה לרגל חג השבועות שקיבל מהכלא. 5 חודשים לאחר שנמלט בתום מבצע בינלאומי, עצרה משטרת ארגנטינה את בניבגי בדירה בבואנס איירס יחד עם 5 עבריינים. הוא נחקר שם גם בחשד לרצח ולסחר בסמים ובנשק. לאחר מאבק משפטי ארוך, הוא הוסגר חזרה לישראל בנובמבר 2013 בגין עבירת השוד בלבד, שכן לארגנטינה אין הסכם הסגרה עם ישראל. וגיל האחריות הפלילית בארגנטינה הוא 16, ולא 14, הגיל שבו היה בניבגי כשרצח את דרק רוט. לאחר ריצוי עונשו בישראל ב-21 באוקטובר 2018, שוחרר בניבגי מן הכלא. ארבל אלוני, שותפו של בניבגי, שהמשיך לרצות את עונשו בכלא בישראל, התחתן עם סטודנטית שפגש כאשר עשתה עבודה על סיפורם של השניים במסגרת לימודיה. בקשותיו של אלוני לשחרור מוקדם ניתחו עם השנים, וב-8 ביולי 2015 השתחרר לאחר שריצה 21 שנות מאסר. עד כאן יוצאים לאזרחות. תודה רבה לתמי שם על התרגום לשפת הסימנים. תודה לכם שצפיתם. להתראות.